אנחנו בסוף הפסח בנרצה אנחנו קוראים חד גדיא. למה קוראים חד גדיא, חד גדיא? קוראים פעמיים חד גדיא, חד גדיא. הרב מוצפי בספר שלו פסח בציון כותב, פעמיים קוראים, כי בפסח יש אחד קורבן פסח ואחד קורבן חגיגה. בשביל שני הדברים האלה קוראים חד גדיא, חד גדיא. ולכן יצחק, מה כתוב? תביא לי שני גדיי עיזים טובים. למה שניים? כי זה היה ערב פסח. עכשיו שימו לב לפירוש מופלא בחד גדיא. אנחנו שרים את זה בפסח, אבל בשיר הזה יש פלא גדול. מה הפלא הגדול? החתול שאכל את, הכ... את הכבש, הוא בסדר או לא בסדר? הוא לא היה בסדר. הרי הכבש הזה, הוא לא עשה לך שום דבר רע. אז מה, למה אתה מתנפל עליו? אז הוא לא בסדר. אם ככה יוצא, שהכלב שאכל את החתול הוא בסדר, כי החתול היה לא בסדר. אם החתול לא היה בסדר, אז הס... הכלב עשה איתו כדת וכדין. ואם כן, המקל שהיכה את הכלב הוא לא בסדר, כי הכלב היה בסדר. והעש ששרפה את המקל, הייתה בסדר, כי המקל הוא לא היה בסדר. והמים, לא בסדר, והשור ששתה אותם, היה בסדר. והשוחט ששחט אותו, לא היה בסדר. ואם כן, מלאך המוות שהרגי את השוחט, הוא היה בסדר. ואת ההמשך, שזה הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים להגיד, יוצא לך אורה חס ושלום, כאילו, חס ושלום, לפי הסדר הזה, מה יוצא? שהקדוש ברוך הוא לא היה בסדר, ששחט את מלאך המוות, לפי הסדר הזה. אם אנחנו הולכים, שהחתול שאכל את הכבש הוא לא היה בסדר, ושהחתול, שהכלב, ואז אם כן יוצא שהכלב שאני. שאכל היה בסדר, וככה לפי הסדר יוצא שלכאורה לא מסתדר לנו, אז איך, איך זה מסתדר בחד גדיא? אומר רבנו החתם סופר, אתה פספסת את הנקודה הכי חשובה. הוא אומר זה באמת לא בסדר שהחתול אכל את הכבש, אתה צודק, אבל גם הכלב לא היה בסדר. למה גם הכלב לא היה בסדר? אתה רואה שניים שהם רבים, מה אתה מתערב? מה אתה מתערב? מי, מה אתה מכניס את הראש שלך? אתה חייב להביע את הדעה שלך, אתה חייב להגיד נכון או לא נכון, מה אתה מתערב? אם אתה יושב בשקט, אתה יכול להיות בטוח שאתה בסדר. אם אתה בשקט, אתה בסדר. אם ככה יוצא שהכלב הוא לא בסדר. ואז מה יוצא? אם הכלב לא בסדר, אז המקל בסדר. והאש לא בסדר, והמים הם בסדר, והשור הוא לא בסדר, והשור, והשוחט בסדר, ומלאך המוות לא בסדר, וברוך השם הקדוש ברוך הוא בסדר גמור. ככה כותב החת"ם סופר. אז עכשיו אנחנו בערב פסח, ההכנות לפסח, יש הרבה לחץ, הרבה מתח בבית. אם רק אנחנו נבין ונשכיל, בפרט בליל הסדר שיש הרבה לחץ, לשתוק כמו שצריך, הכל יבוא על מקומו בשלום. כי הנה אנחנו רואים אחד גדיע, כשאחד לא שותק ולא במקום, הוא עושה בלאגן בכל הסדר. וואו. בכל הסדר אתה עושה בלאגן בליל הסדר, אז תשב בשקט. <מצאת> לא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. <מצאת> חידוש גדול של החתם סופר. <מצאת>